היום אתם יכולים לראות כבר, הניצנים נראו בארץ, ניצנים של לצערנו, ניצנים של פירות באושים, של כל מיני רבני צוהר תעשה לטבע. רבני צוהר, שמצערים את הבריות, שפתאום אתה שומע רבנים שכתבו שוטים, ופתאום אומרים, כן, צריך לגייר, וכמה שיותר גויים, זה קידוש השם, ולא חייבים שמי שמגיירים אותו שישמור תורה ומצוות. מה? אנשים עם כיפה, עם זקן, הקוראים לעצמם רב, זה רב בריח. זה ערב רב. זה מצעזע. אותי דברים הזויים. דברים הזויים שלא שערו מבותיכם, לא עניין בסרט. למה? כי זה סוג של אנשים שכל חייהם חיו בספקות. כן, לא שחור לבן, כן, אתה יודע מה אפשר, יש להם רב אחד, רב סתיו, לא יודע, הגיע כבר האביב, כנראה הוא נעלם כבר. הרב סתיו, הרב נגב, הרב דקל, הרב גרביים, לא יודע, כל מיני, גם תבן וגם מספור רב, כל אחד נהיה רב שם. יש להם איזה רב סתיו אחד, הולך עם סחת סנדלים תנכיות, הוא פעם אמר, מותר ללכת לקולנוע. הוא אמר, מותר לבחורים להוציא שכבת זרע לבטלה. כך הוא אמר. זה המילים שלו, הרשע הזה. אמר, זה מותר. אין שום איסור בזה. אמר, מותר! רשע, מרושע זה. הבן אדם הזה היום, הוא היחידי שבגללו עושים את כל הרעש בשביל לגייר, כי הוא היחידי בשוהם, בעיר שוהם, הוא הרב סתיו, בשבילו אף אחד. הרי כולם שואלים, מה אתה רוצה לעשות את זה? לעשות את כל הקשרויות האלה. הרי אף אחד לא ישתמש בהם, זה לרב סתיו. הכל סתיו, אביו, מזעזע, מזעזע. רבותיי, זה אנשים שלא סגורים על עצמם. זה אנשים שחיים בתוך בלבול.